הגמרא אומרת, אין גשמים יורדים, אלא אם כן נמחלו עוונותיהם של ישראל. זאת אומרת, הגשם הוא לא רק שוטף את הלכלוך מהרצפה, הוא גם שוטף עוד הרבה דברים אחרים. מאיפה למדו את זה חכמנו? יש פרק בתהילים שפשוט מצווה לקרוא אותו. למצח לבני קורח מזמור, רצית אדוני ארצך, שבת שבות יעקב, נשאת עוון עמך, כיסית כל חטאתם סלע. כך מתחיל הפרק, הוא מסיים בגשמים. גם אדוני ייתן הטוב, וארצנו תיתן יבולה. בהתחלה כיפור, נשאת עוון עמך, אחר כך אתה הקדוש ברוך הוא, תשוב תחיינו, עמך ישמחו בך, זה סוכות, אראנו אדוני חסדיך, בישעך תיתן לנו, ואחר כך גם אדוני ייתן הטוב, וארצנו תיתן יבולה. איזה זכות, כשאנחנו מבינים שהגשמים זה סוף תהליך, או סוף שלב שמתחיל בכפרה גדולה, כל טיפה של גשם משמחת אותנו, כל טיפה של גשם אנחנו מודים עליה, כי כל טיפה של גשם מספרת סיפור ענק, סיפור של אהבת השם אלינו. איזה כיף.